אז שלום, נעים מאוד. אני אלמוג אופיר, בן 49, נשוי +2 +3. 2 ילדים ועוד הילד החדש שנולד לנו. אז אני לקחתי על עצמי את האחריות של להיות מנהל קבוצה. מה שהתפקיד שלי דורש זה לדאוג שלשחקנים יהיה את כל הדברים, אם זה תלבושת, מים, לדאוג להם לגופיות באימונים, לדאוג לתלבושות, וכל מה שהמאמנים צריכים, ושכמה שיהיה יותר טוב לשחקנים. התשוקה של השחקנים, אתה רואה שהם רוצים, אתה רואה את היכולת, אתה רואה שהם מחכים לזה. יש פה סגל מצוין, יש פה אנשים נפלאים. וואו, שחקן עבר שהייתי יושב איתו לבירה. אני לא יודע אם אתם תכירו אותו, אבל יבגני שחר, מעניין אותי מה קורה איתו היום. אנחנו צריכים אתכם כמה שיותר, תבואו לעודד, המטרה היא ברורה, אנחנו רוצים לעלות ליגה ואחר כך עוד ליגה, ובלעדיכם זה לא יכול לקרות. יאללה מכבי. שמש. הכל טוב, תהיה רגוע. קטן.